פרשת טולדוס, איך זוכים לילדים טובים. נשים לב, שני פרשיות נפתחות בבעלי תולדות. אלה תולדות נוח ואלה תולדות יצחק. נו, מה קשה? ממה נפשך? אם אצל נוח הפרשה קרויה על שם הצדיק נוח, מדוע כאן אצלנו פרשת תולדות? ואם כאן תולדות לא על שם הצדיק יצחק, אז מדוע אצל נוח על שם הצדיק ולא על שם תולדות? קושיה פשוטה, קושיה קשה מאוד, מיישבים העולם. נוח הצדיק עיקר עבודת חיים שלו, שטייגן עצמי, עלייה עצמית, פחות שם לב, פחות שם דגש על התולדות. אצל האבות הקדושים עיקר עבודת השם להשקיע בתולדות, להשקיע בתוך הבית חינוך לעבודת השם, שיגדלו ער לחיד נירי שמיים. מעיד הקדוש ברוך הוא על אברהם, כי ידעתיו איכו במליב, אני אוהב אותו, למה? למען אשר יצווה את ביתו אחריו, ושמרו את דרך השם. במשפחת בית אברהם דגש מיוחד להשקיע בתולדות. והשאלה שמעסיקה כל אחד ואחת מעם ישראל, איפה אנחנו נמצאים בסוגיה הזאת? איך זוכים לזרע ברך השם? נשמע מספר מהלכים. תאמינו לי, תאמינו לי, שבכל יום אני שופר דמותיי להשם יתברך, שבניי יעלו בקודש מעלה מעלה יותר ממני. לשון של החתם סופר. אי מספר המדרש מעשה בכהן שהיו לו 10 בנים, 6 זכרים, 4 נקבות, ובכל יום היה משתתח ומלחך בלשונו עפר ומבקש רחמים על בניו. מסיים המדרש, ולא נכנס הכהן לעולמו עד שראה כהנים גדולים מבניו ומבני בניו עד 50 שנה. אז א' כל תפילה. מהלך נוסף, הגמרא בשבת כ"ג, הרגיל בנר אבל לבנים תלמידי חכמים. והשאלה שנשאלת, הרי כולנו רגילים בנר, מי לא מדליק נרות שבת? אחידה מסביר, כי נר מצווה, המצווה להדליק נר אחד, ותורה אור. אם אתה מדליק הרבה נרות שיהיה אור חזק, אתה תזכה לתורה בנים תלמידי חכמים. החישוקי חמד מביא מהראשונים שהכוונה להשביח את הנר ואת הפעמות, כלומר כל שבוע לשטוף את הפעמותים, לנקות אותם, את הסוכיות לנקות. הבן איש חי מרחיב על עניין נטילת ידיים משחרית, ואפילו לקטנים וליונקי שדיים. ככה כותב הבן איש חי השבוע פרשת תולדות אות יוד, ואפילו לקטנים וליונקי שדיים. הוא מסיים שם, והוא סגולה שיגדלו בתארה ויהיו גידולי קודש. הבטחה של הבן איש חי. החפץ חיים במשנה ברורה מביא דבר מעניין, המזכה את ישראל לזרזן על כניסת שבת בזמן. הבטחה מפורשת של רבי ישראל מאיר הכהן מראדין במשנה ברורה רנ"ב סעיף קטן ב'.
המזכה את ישראל לזרזן על כניסת שבת בזמן, יזכה לבנים גדולי ישראל. נכנסים עכשיו לתוך החורף, השישי מתקצר, לתת מרווח, לא להיכנס בדקה האחרונה לתוך שבת. אי אפשר לגמור את הנושא הזה בלי להזכיר את הגמרא ביום הממזיין. הייתה נורה בנן שבעה בנים לקמחית, וכולם שימשו בכהונה גדולה. ציבור קדוש ויקר, זה לא יומן, שבעה בנים כהנים גדולים. אמרו לחכמים, מה עשית שזכית לכך? בכית כמו החתם סופר? היית במשמרת שבת כמו החופץ חיים? הדלקת הרבה נרות כמו החידה? צחצחת את הפמותים כמו החישוקי חמת? הקפדת על נטילת ידיים כמו הבן איש חי? מתפלים החכמים, מה סוד החינוך שלה? שיבת בנייך כהנים גדולים. אמרה להם, מימי לא ראו קורות ביתי כלאי שערותיי. צניעות. ומוריי ורבותיי, מדברים על צניעות, אז הנקודה היא לא רק המעשים, הכוונה היא צניעות בראש, את הראש לשנות. אם אתה מתייחד על נקודה, על פעולה מסוימת, מקום אחר אתה יכול ליפול. הכוונה היא את הראש לשנות. אני רוצה להיות אדם צנוע בחיים. סיפר לי הרב רוזנבלום, כשכולו התפעלות, נסעתי לנחם באיזה יישוב, חבר מהישיבה, ישבו שם שבעה בנים, והתעורר שם נידון הלכתי. האבלים מתנצחים בהלכה, זה שלף רמב"ם, זה טור, החמישית שוב שם קיבייגר. כל השבעה האבלים התגלו כעריות שבהלכה. כל תלמיד חכם פצצה. אמר לי הרב ברוך רוזנבלום, ישבתי עמום, הנפטרת אישה פשוטה, אבא עובד אדמה, במושב כזה חצי חצי, ואני שואל את עצמי, במה הם זכו לכאלה הריות כל שבעת בניה? ניחמתי את החבר שלי, לאחר מכן אמרתי לו, יינקי, מה הסיפור? מה אני רואה כאן? חייך, ברוך, אני אספר לך סיפור קטנטן על האמא זיכרונה לברכה. אחד האחים שיושב כאן, כשהוא היה בן 5.5 בגן, אמרה הגננת לכל הילדים, כשתהיו בבית תלחשו לאמא באוזן הפתעה. אח שלי, אתה רואה אותו בצד, אח שלי נתי, היה בן 5.5, הוא צועק לכולם, אני לא. חושבת הגננת, עוד סברס צומח כאן, חצוף קטן. כשנגמר הגן, הגננת שואלת את נתי, למה אתה לא תספר לאמא? למה אתה לא תאמר לאמא באוזניים הפתעה? הילדון הונה, בגלל שלאימא שלי אין אוזניים. אין אוזניים. הגננת חטפה שוק, ניגשה לסייעת, תגידי, לאימא של נתי אין אוזניים? כך הוא אמר לי מפורש. מה ידברר? אח שלי נתי, בן 5.5, מעולם לא ראה את האוזניים של אימא לשלו. האבל פנה אליי, נו רבי ברוך, יש לכם שאלות? הילדים בבית לא יודעים שלאימא יש אוזניים. קמחי של תשע"ט. הזמן קצר, לא נרחיב על תולדות הרבה מאוד. נסיים עם דבר מדהים.
הרב אלישיב זכה לראות בחייו דבר שמעטים מאוד בכל העולם, ואם בכלל זוכים לכך. הנין שלו נהיה סבא בחייו. הנין שלו, הרב גדליה אוניגסברג, המשבק הגדול של הרב שטיימן, ולבדל לחיים רב חיים קניבסקי, והוא עצמו גברה במאויד, רב גדליה, אשתו יבא של רב שרגא שטיימן, היא נכדה של רב חיים ונינה של הרב אלישיב. רב גדליה נהיה סבא בחיי הרב אלישיב. נסו כל המשפחה עם הבובה לאתרי לירושלים מיר הקודש, לרב אלישיב. סבא לתראה הנכד של הנין שלך. השקדן לא ידע מכלום, ישב ולמד, הדלת נפתחת. רב אריה אלישיב אומר, רבי, אם ערך הנולד, נכד של הנין רבי. השקדן העיף מבט והגיב, הוא לא קרוב שלי, אני קשר להעיד עליו. ורגע כמימרה חזר לשטייגן. לא לפני שהוא אמר בחיוך, שלפני חלק מהראשונים, אם הבובלה הייתה בת, היה מותר לי להתחתן איתה. זה נידון שלם בנימוקי יוסף בבא בתרא קכ"ח. וכאן תשמעו דבר מדהים, מוריי ורבותיי, אני אומר לכם, מרגלית ששווה לא מיליון, שני מיליון. לפני שרב גדליה נסע לירושלים, סיפר לרב חיים קניבסקי, רבי, נוסע לרב אלישיב לראות לו. רב חיים צייד אותו עם לקט יוישר, תלמיד של התרומה סדשן. כתוב בתרומה סדשן, כלומר מביא את זה הלקט יוישר בשם רבו התרומה סדשן, שמי שזוכה לראות דור שישי בחייו, הדרך לגן עדן פתוחה לפניו. אז כשרב אלישיב הגיב לו, הוא לא קרוב שלי, הוציא רב גדליה במקום צילום מהחליפה, רבי, עדות מאדם גדול הלקט יוישר בשם הרבי שלו, ששרי גן עדן פתוחים לפניכם. מה הגיב רב יוסף שולם הגדול, מוריי ורבותיי, לא תאמינו. אמר רב אלישיב, אני כל חיי עמל להיכנס לגן עדן דרך השער הראשי. אני לא מחפש להיכנס בדרכים צדדיות. אני רוצה להיכנס דרך השער הראשי של עמל התורה, שבירת המידות, עבודת התפילות. לא בדרכים עוקפות, דרך סגולות. רבותיי, אני אומר לכם, סיפור שווה שתי מיליון. שיהיה לכולנו שבת שלום ומבורך.